טוב, אנחנו עדיין בעניינים הביטחוניים. הקבינט המדיני-ביטחוני דורש מבגץ לקיים דיון נוסף בהרכב מורחב על ההחלטה לפיה יאסר על ישראל להחזיק בגופות מחבלים לצורכי מיקוח. ואנחנו משוחחים עם חבר ועדת חוץ וביטחון, חבר הכנסת אמיר אוחנה. שלום לך. שלום אמיר. חבר הכנסת אוחנה, אומר היום הקבינט, החלטת בגץ בעניין החזרת גופות המחבלים לא מקובלת עלינו, נדרוש דיון נוסף בהרכב מורחב. לזה התכוונת כשאמרת שקרב היום שיצטרכו להכריע אם להמשיך לקיים את החלטות בית המשפט העליון? לא, האמת שלא, משום שההליך הזה של בקשה לדיון נוסף זה הליך במסגרת כללי המשחק המקובלים. כן. אני כמובן מקווה שבגץ בהרכב המורחב יהפוך את ההחלטה השגויה שלו, אבל השאלה היא מה קורה כשבגץ עובר את הקווים. עובר את הקווים והממשלה שאחראית לביטחונם ולשלומם של אזרחי ישראל צריכה להחליט האם היא מקיימת החלטת בגץ שעל פי מדיניות הממשלה תביא לפגיעה באזרחינו ואו בחיילינו, או האם היא אומרת לבגץ די להתערב בנושאי ביטחון, האחריות על כתפיי, אני זו שעשה בדין בפני הציבור. כן. ואני מקווה שאנחנו לא נגיע לשלב הזה, אבל אני חושב שבגץ בשורה של החלטות, ביניהן גם ההחלטה הזו, מקרב אותנו לצערי הרב אל היום הזה. אבל נכון להציג חבר הכנסת אוחנה בצורה כזאת קיצונית את הדברים, כאשר בגץ מראש, אחרי כל הביקורת, וכמובן שיש כזאת על ההחלטה שלו, נתן בכל זאת ערכה של חצי שנה להסדיר את העניין הזה בחקיקה. ולכן אני באמת לא מתייחס ספציפית לשורה, כן. לפסיקה הזאת, ואנחנו באמת ננצל את החצי שנה א' לדיון נוסף, וב' אם זה לא יצליח לחקיקה. אוקיי. אני מתכוון לשורה של החלטות, ביניהם למשל ההחלטה לקבל את עתירתם של אנשי חמאס נגד החלטת שרי הפנים, חמישה שרי פנים, כן. לשלול את תושבות הקבע שלהם, אנשי חמאס. אני מתכוון למשל להחלטות שהיו בעבר לא להרוס בתים שהיו ליד ציר כיסופים, זה לפני ההתנתקות, בסופו של דבר זה עלה בחייהם של חיילי וקציני צהל, ורק אחרי שנהרגו, אז סוף סוף הבגץ אפשר למערכת להרוס את הבתים הללו. אני מדבר על דברים כאלה. כן, בתמונה הרחבה יותר, יכול להיות שבגץ, או בכלל בסוגיה הזו, כאשר אנחנו מדברים על מחבלים, אנחנו קצת מגמגמים, כי הנה, גם בנושא עונש מוות למחבלים, מדברים על זה הרבה, אבל זה לא קורה. ובשבוע שעבר שמענו קודם כל הצהרות על חקיקה בעניין גופות המחבלים, עכשיו מבקשים דיון מורחב. יכול להיות שאנחנו לא ממש יודעים מה אנחנו רוצים, אולי כדאי להודות בזה. לא, אני חושב שהממשלה בהחלט יודעת מה היא רוצה, גם בהקשר של גופות המחבלים, שכפי שאתה רואה, אנחנו לא מניחים לבגץ לנהל את המדינה, אלא אנחנו מבקשים דיון נוסף, ואם זה לא יעבוד, נעשה גם חקיקה. גופות המחבלים לא יוחזרו, זה א'. נגעת גם בנושאים נוספים, אני מוכן להתייחס אליהם, אבל אני חושב שאסור לאפשר לבגץ לקחת את המושכות. אני חושב שהממשלה נאבקת מאבק קשה, כן. בעניין הזה, ואני חושב שבגץ נתן לעצמו סמכויות יתר, שטוב היה אם לו היה נמנע מליטול אותן. ובאשר לסוגיית עונש המוות למחבלים, דיברת על הנושא הזה לא מעט. עונש המוות למחבלים חשוב. כן. חשוב שהציבור ידע. יש עונש מוות למחבלים היום במדינת ישראל. אפשר היום בבתי המשפט הצבאיים לאתור לעונש מוות. התביעה הצבאית לא עושה זאת. אולי כדאי ששר הביטחון, שאחראי על כל המערכת, ידרוש מהתביעה לבקש עונשי מוות, ואז נראה איך שופטי בית הדין יתייחסו לכך. אבל זה קיים כבר בחוק. כן, אגב, בהקשר הזה טוען שר הביטחון שמי שמנחה את בתי הדין הצבאיים בעניין הזה זה היועץ המשפטי לממשלה, ובגלל זה זה לא קורה, אז אולי צריך כן חקיקה. אז בהחלט אפשר לעשות חקיקה, אבל גם אז היועץ המשפטי לממשלה יכול להנחות את אנשיו לא לדרוש עונש מוות. גם אם תקבע עונש מוות ואפילו מוות בעינויים, אז היועץ המשפטי הוא זה ששולט במדינה, הוא זה שאחראי על מה שמתחולל פה. Okay. אני אומר לא, ולכן גם הגשתי את חוק היועמ"שים שאמור לאזן את כוחם הבלתי פרופורציונלי של היועצים המשפטיים במגזר הציבורי, ואני חושב שאנחנו נמצאים פה במאבק שהממשלה תצטרך לומר את דברה בצורה הרבה יותר חדה וברורה, okay. כנגד הגורמים המשפטיים, לא רק בית המשפט, כפי שאמרת בצדק, גם היועצים המשפטיים, ולאזן את התמונה. אוקיי, חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך על הדברים. לילה טוב. תודה. תודה לכם. ערב טוב.